בורשטיין, אנחנו ממש מתרגשים שאתה בא מתחסן בין הראשונים פה במחוז ירושלים של הכללית. קודם כל אני מכיר אותך שנים רבות, אנחנו כבר עובדים ביחד, ומנהל המחוז גם משותף לאירוע המיוחד הזה. והצלתם לי מאות אנשים. אנחנו עובדים בשותף, בהחלט, אנחנו גם יודעים לקופף כשצריך. אז אנחנו מאוד נשמע את הגישה שלך לחיסון, אם אפשר לשמוע. אנחנו צריכים לדעת שני דברים מאוד משמעותיים. הדבר הראשון, אנחנו צריכים לדעת שההלכה הולכת ושואלת את עולם הרפואה, כמו שעושים ביום הכיפורים ועוד דוגמאות. כאן שיש עניין ציבורי גם לצד הרפואי, אז רופאים פלוס עניין ציבורי נקרא משרד הבריאות. ומשרד הבריאות הם קבעו שצריך להתחסן. אז אין פה להגיד סברות, מתחסנים וזהו. ואני רוצה אחד הדברים לשבח את קופות החולים, שהם מקבלים את ההוראות, כי תמיד יש שאלות ודברים, מקבלים את ההוראות בצורה הכי יפה וברורה. לא יודע אם מותר לי להגיד, אבל יש לי פה כמה אנשים מהכללית שאני ממש נהנה לעבוד איתם, אז הם ודאי ממושמעים. זה נהדר. אז צריך להתחסן וזהו. הדבר השני של מיליון שאלות ודברים שאיך זה ואולי, נכון, אנחנו לא יודעים על החיסון הזה כמו על שילד וכמו על שפעת, כל החיסונים וכל החיסוני, אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו מודדים משהו. אם מתו בעולם 1.5 מיליון איש בתקופה כזאת צרה, ואם גם במדינת ישראל יש כזה תמותה וכזה חולי וכזה סבל, רק ביום שישי ליוויתי אדם רב חשוב למה הוא הלך? את זה, ואנחנו צריכים לשקול זה מול זה. והתשובה היא שאנחנו צריכים לעשות את הכל, עם כל החששות, לעשות את הכל למנוע ולעצור את המגפה הקשה הזאת. ואני קורא לכולם להשתדל ולעשות, ואם יש שאלות, אנחנו לשירותכם, נענה לכם על הכל, העיקר תתחסנו ותהיו בריאים. ואני מבקש להתחיל לחגוג את סיום המגפה. היום השאלה היא לא האם להתחסן או לא, אלא האם להתחסן או לחלות. כי זה המשמעות היום של לא להתחסן. שכוח. אז אחי היקר... אני רוצה להגיד לרב משהו קצר. כן, בבקשה. נמצא איתנו פה מנהל המחוז. היום במחוז ירושלים יש 40 אחיות בולקות הלכתיות, בוגרות מכון פועה. מנהל המחוז נותן איזה הרבה כוח כדי שנוכל לעשות את הדבר הזה עבור ציבור המטופלות שלנו, שיוכלו לקבל שירות כמו שצריך. אז יש כוח למכון פועה ולכבוד הרב ולמנהל המחוז שנותן את הכוח לעשות את הדבר הזה. אחי היקר, הרב שמואל אליהו, כמו אח שלי, חיבר תפילה מיוחדת שאומרים לפני החיסון. אני מבקש להגיד את התפילה הזאת, כי התפילה הזאת מביעה שאנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא. מודים אנחנו לך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, אלוהי כל בשר, בורא רפואות, שאתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה, למצוא ולהמציא חיסון למגפה. יהי רצון מלפניך שהחיסון הזה ימנע את התפשטות המגפה ויציל חיים של אלפי רבבות בעולם כולו. אנא אדוני, שלח רפואה שלמה לכל חולי עמך. הצילנו מכל תופעות לוואי. רפאנו אדוני ונרפא אושיינו ונבשע, כי תהילתנו אתה. ועליה רוחה ומרפא לכל תחלואינו, ולכל מחובינו, ולכל מכותינו. כי אל רופא רחמן ונאמן אתה. יהי לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. אמן, כן יהיה רצון. יישר כוח. ההצלחה, צריך להרים שוב את ה... כן. חשוב מאוד, הרב. זה מספיק גבוה? כן. מספיק גבוה? כל מה שמצטרף.
בשעה טובה ומוצלחת. רגע, אז מתי החיסון? אה, כבר היה. סליחה. אתה מגיב כמו הנשיא. הוא מלך, הוא לא נשיא. טוב, מינס. יאן זה יאן. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה שבאת, באמת, יישר כוח. שיהיה בשורות טובות. אמן ואמן. חיתינו את הידיים, זה לא סתם. מחכים לנו, מחכים הרבה להיכנס. אתה נשאר פה בבקשה.